טוב, אז תודה רבה לרביד. כאמור, ההרצאה שלי בנושא, קראתי לזה, פנים רבות בתפיסת פנים. נמצאים עם מחקרי הדמיה מוחית. רק שנייה. טוב, אז אני אגיד שתי מילים על תחום העיסוק שלי ואיך הגעתי לנושא הזה של תפיסת פנים, שהוא לא הנושא, נושא המחקר הישיר שלי, אבל הוא בהחלט משיק עם המחקר שלי, וזה נושא שאני אוהבת ומתעניינת ועוקבת אחריו, ואני חושבת שהוא מספיק מעניין בשביל לעניין גם אתכם. אבל לפני כן, כאמור, אני אגיד כמה מילים על עצמי. אז אני באה מרקע של פסיכולוגיה קוגניטיבית. למי שמכם פחות מכיר את תחומי הפסיכולוגיה, פסיכולוגיה קוגניטיבית היא בעצם, יש היום ויכוח בעיתונות, אני לא יודעת אם אתם עוקבים אחרי הפסיכולוגיה הקלינית והאוניברסיטה העברית שעוברת לגבעת רם, אז אני מהצד הזה המושמץ, שמתעסקים באמת יותר בתהליכים קוגניטיביים של חשיבה, תפיסה, זיכרון, פחות בצדדים הקליניים, למרות שאין לי דבר וחצי דבר נגד פסיכולוגיה קלינית. אני גם עוסקת ועסקתי במחקרים נוירופסיכולוגיים שיותר מתעסקים ובודקים באמת את הקשר שבין תהליכים קוגניטיביים לבין תהליכים מוחיים, וההרצאה הזאת בעצם תתמקד בקשר הזה בתחום מאוד ספציפי שאני מיד אציג. המוקד של המחקר שלי הוא בתפיסה חזותית ובסלקציה קשבית או בתהליכים קשביים, שזה מצד אחד איך אנחנו מסננים את המידע ויודעים להתמקד בגירוי מסוים במרחב החזותי שלנו ולהתעלם מגירויים שאנחנו לא מעוניינים לאבד, כי אם תחשבו על עצמכם, כשאתם מסתכלים על סצנה או אפילו כשאתם מסתכלים עליי, אז אתם ממוקדים בי, אבל יש המון גירויים מסביב שעשויים להשיח אתכם, איך אתם יודעים להתמקד בדבר מסוים ובעצם לסנן דברים שהם לא רלוונטיים לדבר שבו אתם רוצים להתמקד ברגע אחד, ברגע מסוים. ומצד שני אני גם מסתכלת אולי קצת על תמונת המראה, איך אנחנו, כשאנחנו כן רוצים לעשות אינטגרציה של גירויים שונים, איך אנחנו עושים את האינטגרציה הזאת? זאת אומרת שאני כן רוצה בו זמנית לתפוס כמה גירויים בסצנה מורכבת, איך אני עושה את זה? כמו למשל בסצנה הזאת, שאתם רואים שיש לנו מסך מחשב, אבל יש לנו עוד המון גירויים מסביב, איך אנחנו עושים את החיבור הזה, את האינטגרציה הזאת? אבל היום כאמור אני אדבר על נושא מאוד חם, מאוד סקסי, בספרות הקוגניטיבית, בספרות הנוירופסיכולוגית, שהוא בעצם כל השאלה שעולה סביב תפיסת פנים, תפיסת פרצופים. ולפני שאני אסביר קצת על הנושא, אז למה זה בכלל מעניין? בעצם במוקד של ההרצאה שלי, ההרצאה הקצרה, שתאמינו לי שעשרות ומאות מאמרים נכתבו על הנושא הזה, השאלה בעצם המרכזית במרכז ההרצאה היא האם פנים מובדות בצורה שונה מגירויים חזותיים אחרים. זאת אומרת, העולם שלנו מורכב משלל גירויים חזותיים, עצמים, אובייקטים, תמונות נוף, כיסאות, שולחנות, מחשבים, בקבוקים וכן הלאה. מה מיוחד בפנים, או האם בכלל יש משהו מיוחד בפנים שגורם לנו לאבד אותם בעין בצורה שונה? והאם המוח שלנו מאבד אותם בצורה שונה מאשר גירויים חזותיים אחרים? אני תכף אנסה לשכנע אתכם שיש משהו כנראה מיוחד בפנים, שמצדיק עיבוד שונה, עיבוד מיוחד. אני מיד אעשה את זה, ואחר כך אנחנו בעצם נעבור לחלק השני של ההרצאה, שמדבר על מה המוח, מה אנחנו יודעים מתוך המוח לגבי עיבוד של פרצופים, עיבוד של פנים. וכפי שכבר רמזתי קודם לכן, אנחנו בעצם היום נמצאים בקצת יותר מעשור לוויכוח מאוד חם שקיים בספרות לגבי השאלה הזאת, האם באמת פנים הם איזשהו גירוי מיוחד, או שכל הנושא החם והסקסי הזה הוא איזה בועה שאפשר לפוצץ אותה, ואני אתן לכם באמת סקירה ככה מאוד קצרה של הגישות העיקריות, אני מקווה שזה יצליח באמת לעורר אצלכם את המחשבה לגבי השאלה הזאת. אז למה בכלל להניח שפנים או פרצופים הם שונים מגירויים חזותיים אחרים? אם תנסו לחשוב ביום, קחו יום אקראי בחייכם ותנסו לחשוב על כמה סוגים של גירויים חזותיים אתם נחשפים ביום, בין אם זה בעבודה, אם זה בחוץ, אם זה על הכביש, אם זה בבית מול הטלוויזיה, מה יש בפנים שהוא שונה או אולי שונה משלל הגירויים שאנחנו נחשפים להם ביום יום. מה שכתבתי פה, הנקודה הראשונה היא באמת נקודה יותר אינטואיטיבית, כולנו מכירים את זה, זה לא משהו, חלק מהדברים פה גם נחקרו מדעית, אבל מה שאני מציגה זה לא איזה ממצא מדעי, אבל ברור לכולנו שהפנים הם המרקר, הם הסמן החשוב ביותר שלנו, כן? אמור לי מה עם פניך ואומר לך מי הם פניך ואומר לך מי אתה.
זה ערוץ התקשורת הכי חשוב שלנו, זה הסמן הזהות הכי חשוב שלנו, כן, כנראה לא בכדי, גם אחד האתרים הכי פופולריים נקראים פייסבוק, ובאמת יש סיבות טובות, אקולוגיות, אבולוציוניות להניח שאנחנו מאבדים פנים, פרצופים, בצורה שונה או בצורה ייחודית שהיא שונה מגירויים אחרים. כולכם מכירים את התופעה שאנחנו זוכרים מאות, אולי יותר, אולי אלפי פרצופים, לא תמיד אנחנו זוכרים את השם שמאחוריהם, לא תמיד אנחנו יודעים לקשר פרצוף, פרצוף נראה לנו מוכר, אנחנו לא יודעים מי זה, אבל יש לנו זיכרון מצוין לפרצופים, אנחנו אלופים בלזהות אותם. אנחנו יודעים מהרבה מחקר קוגניטיבי שיש לנו נטייה רפלקסיבית להסיט את המבט שלנו לכיוון שאדם אחר מסיט את מבטו. זאת אומרת, יש בעצם המבט, מבט העיניים של אדם מולנו, אפילו אמיר התייחס קצת לזה בסיפור של המירור ניורון, זה קצת קשור לתחום הזה. מבט העיניים של אדם אחר גורם לנו להסיט אוטומטית את מבט העיניים שלנו ולהסיט את הקשב שלנו לאזור שאליו הוא מסתכל. ובנוסף, קיימות עדויות שאם אני אתן לכם עכשיו למשל מסך מחשב, ואני אגיד לכם, תחפשו את הפרצוף בתוך המסך ואני אתן לכם שלל של גירויים על המסך, קל לנו מאוד לאתר פרצופים מבין שלל גירויים אחרים, הרבה יותר מאשר גירויים אחרים. יש טענה אפילו יותר חזקה מזה שהפרצופים ממש לוכדים את הקשב. זאת אומרת, יש לנו כאילו איזה רפלקס ללכת לפרצוף, יותר מאשר ללכת לפרחים, לכיסאות, שולחנות, חיות וכן הלאה. אנחנו יודעים ממחקרים שנערכו עם תינוקות, שתינוקות ממש בני יומם, מחקרים שנערכו על תינוקות בני יום, יומיים, שבוע, מעדיפים גירויים פרצופיים, תמונות של פנים, על פני גירויים אחרים, ואפילו ברזולוציה מאוד מאוד נמוכה, מאוד גבוהה, כאשר אנחנו לוקחים, למשל, תמונה של פנים, אבל אנחנו קוראים לזה באנגלית, we scramble it, scramble face, אנחנו מערבלים אותה. זאת אומרת, אנחנו שמים עין אחת פה, כן, כמו תמונה של פיקאסו, למשל, תחשבו. נשים עין אחת פה, פה פה, את האף פה. כל הסממנים של הפנים נמצאים שם, אבל הקונפיגורציה הכללית של הפנים בעצם נהרסת. אנחנו יודעים שתינוק יעדיף להסתכל על פנים אמיתיות, מאשר על פנים scrambled, מורבלות. זאת אומרת, אפילו כשלוקחים ביקורת מאוד מאוד דומה לפנים אמיתיים, עדיין תינוקות יעדיפו להתבונן, וישנם מחקרים מאוד מבוקרים שבודקים את תנועות המבט של התינוקות, בודקים כמה זמן הם מסתכלים על תמונות וכן הלאה, מראות שהמחקרים הללו מראים שבאמת יש איזו העדפה, ייתכן שיש פה אפילו איזשהו אלמנט מולד. יש על זה הרבה הרבה מאוד מחקר היום, אני לא אכנס לכל התחום הזה, הוא תחום מאוד מאוד מעניין, אבל כמו שאני כבר רומזת לכם פה, ייתכן ויש גם איזשהו יסוד מולד, כמעט כמו בשפה שאנחנו נולדים לפי הרבה מחקרים עם איזושהי יכולת מולדת לקלוט שפה וללמוד שפה, כך גם לגבי פרצופים, בשונה מגירויים אחרים. ובהמשך לעניין הזה אנחנו רואים אצל תינוקות שהעדפת הפנים על פני גירויים אחרים היא בולטת במיוחד לגבי פרצופים שבהם יש עיניים פקוחות והעיניים ישירות מבט עם התינוק. זאת אומרת, יש פה איזושהי הנחה גם, אם אתם תראו לתינוק למשל פנים עם עיניים עצומות או פנים שמסיטות מבט ואצלו עדיין לא קיים אותו רפלקס של הזזת המבט לכיוון שאליו מסתכל הפרצוף, התינוק יעדיף את הפנים עם העיניים הפקוחות. ושוב, יש פה איזושהי טענה אבולוציונית מאוד חזקה, שזה מאפשר לו באמת להיקשר, להתבונן במטפל שלו, בדרך כלל זה האם, או קרובי המשפחה, האב, מי שמטפל בו, הדמות הדומיננטית שמטפלת בו, וליצור את הבונדינג הראשוני הזה, שהוא מאוד חיוני מבחינה אבולוציונית עבור התינוק. אז כמו שאמרתי, יש הרבה מחקרים היום על תינוקות, תינוקות וקוגניציה, תינוקות והמבנה המוחי שלהם, זה תחום חדש מאוד מאוד מעניין. כמו שאתם אומרים, כבר בשנות ה-70 התחילו לחקור את הסיפורים האלה, אבל היום זה הולך ותופס תאוצה, ומי שחוקר הכי הרבה זה באמת חוקר בשם ג'ונסון, שמתעסק ממש כמעט רק בפרצופים ותינוקות, בתפיסת פרצופים אצל תינוקות. אז זה ממש ככה על קצה המזלג. אנחנו יודעים ממחקרים עם מבוגרים, שלל מחקרים שמראים שמבחינה התנהגותית, מבחינה קוגניטיבית, אנחנו תופסים פרצופים בצורה שונה מגירויים אחרים, בצורה יותר הוליסטית, יותר תבניתית, בעוד שגירויים אחרים אנחנו תופסים יותר, אנחנו נוטים יותר לחלק אותם לחלקים שלהם. זה נקרא part-based, אוקיי? לתפוס גירוי לפי החלקים השונים שלו, versus מין holistic perception, אוקיי? תפיסה שהיא יותר הוליסטית, יותר תבניתית. אני תכף אסביר לכם למה הכוונה. לדוגמה, אחת הדוגמאות. אנחנו רגישים מאוד לקונפיגורציה הכללית של הפנים, ואני אתן לכם דוגמה למה הכוונה,
ופחות לפרטים שבתוך הפנים. אז הנה לכם פה למשל שתי דוגמאות. בשתי הדוגמאות, הדוגמה השמאלית, אנחנו קוראים לזה מוני פייס, אוקיי? כי זה באמת איזה מין צללית כזאת, דמויית ירח. כמו שאתם רואים, בעצם בצללית הזאת אין לנו שום פרטים של הפנים, יש לנו רק צלליות שמבטאות את העיניים, את הפה. לעומת זאת, בתמונה שבצד ימין, אנחנו רואים שהיא מורכבת מהמון המון המון פרטים, אם תסתכלו בטוב, זה איזשהו צייר איטלקי, נדמה לי מהמאה ה-17, אבל אל תתפסו אותי במילה, שאהב מאוד לצייר, וואו, אולי הוא הולנדי בעצם, סליחה, אל תתפסו אותי, בקיצור צריך לבדוק. התמונה מורכבת מהמון המון פרטים קטנים, שבעצם אוהב מאוד לצייר קערות של ירקות, פירות, ירקות שורש, וכמו שאתם רואים פה, יש פה בעצם פרצוף שקל לנו מאוד לזהות אותו, שמורכב מקערה הפוכה, שבתוכה יש ירקות שונים, אבל מה שחשוב, הנקודה שאני רוצה להדגיש, שאין לנו בעיה, אפילו שהעיניים הם לא עיניים, והאף הוא לא אף, והלחיים הם לא לחיים, אין לנו שום בעיה לזהות שיש פה פרצוף. כי באמת הקונפיגורציה הכללית היא מאוד דומיננטית בתפיסה של פנים יותר, הטענה היא שיותר מאשר בתפיסה של גירויים אחרים. אפקט נוסף שמצאו ומשתמשים בו הרבה גם בפסיכולוגיה קוגניטיבית, מחקרים התנהגותיים, הוא אפקט שנקרא, באנגלית הוא נקרא The Composite Effect, פייס אפקט, בעברית אפקט הפרצוף המרוכב, תכף תבינו בדיוק למה אני מתכוונת, כשבעצם הנקודה העיקרית פה שבעצם, היא כמו שאמרנו, חזרה שוב על דברים דומים שאמרתי קודם, שהשלם הוא יותר מסכום חלקה, ולמה הכוונה? נותנים לכם למשל שתי תמונות, של שתי נשים, ואומרים לכם, האם החלק העליון של הפנים זהה בשני הפרצופים? תסתכלו על שני הגירויים האלה ותחשבו לעצמכם, האם החלק העליון זהה בשניהם. מי חושב שכן? מי חושב שלא? אוקיי, בודדים. הרוב קובע והרוב צודק, נכון, רק שנייה. אכן החלק העליון זהה. הפואנטה של המטלה הזאת היא שלקח לכם קצת זמן, הייתם צריכים להתבונן אולי שנייה, אולי שתיים, אולי שלוש שניות, עד שבעצם הגעתם למסקנה הזאת. אבל אם הייתי שואלת אתכם מלכתחילה, עכשיו זה כמובן לא חוכמה, כי אתם כבר יודעים את התשובה, אבל אם הייתי עושה דבר כזה, ועכשיו הייתי שואלת אתכם, תגידו לי האם שני החצאים העליונים זהים או שונים. מהר מאוד הייתם רואים שהם זהים, אוקיי? אז מה הרעיון בעצם במטלה הזאת? שכאשר, רגע אני אחזיר אתכם רגע אחורה, שכאשר הפרצופים נמצאים בשלמותם, קשה לנו לבודד את החלקים מתוך הפרצוף השלם, אוקיי? אנחנו יודעים את זה, אם אנחנו מבודדים את החלקים, הרבה יותר קל לנו להתייחס לכל חלק בנפרד. אבל החלקים האלה לכאורה נבלעים או נטמעים בתוך השלם, כאשר אנחנו מקרינים אותם, כשאנחנו מציגים אותם כחלק מן השלם. וזה דבר שהוא מאוד מאפיין פרצופים. יש עוד הרבה מאוד פרדיגמות אחרות שאני לא אספר עליהם היום, כי מקוצר הזמן, שבעצם מדברות על אותה תופעה. התופעה הזאת שקשה לנו לבודד עין או אף או פה. אם אני אקרין לכם למשל פה של דמות מאוד מפורסמת, יהיה לכם קשה מאוד לזהות אותה. יותר מאשר אם אני אקרין לכם למשל דלת של בית שאתם מכירים היטב. אוקיי? בבית יותר קל לכם לבודד את החלון, את הדלת, את התריסים, מאשר את העין, את האף, את הפה של פרצוף מאוד מאוד מוכר לכם. אוקיי? אם אני אשווה נניח את רמת המוכרות בין הבית שלכם לבין פרצוף של מישהו אפילו מאוד מוכר לכם כמו קרוב משפחה, יהיה לכם יותר קשה לבודד את החלקים של הפנים, כי שוב זה חוזר על הטענה הקודמת, יש לנו נטייה לאבד את הפנים בצורה יותר הוליסטית, יותר שלמה ופחות, יותר את היער ופחות את העצים, כל אחד בצורה בנפרד. עוד דוגמה שאני מאוד אוהבת, ומפה אנחנו נעבור לחלק השני של המחקרים המוחיים, היא הישענות, באמת כחלק מהתפיסה ההוליסטית הזאת, אנחנו נשענים הרבה בתפיסת פרצופים על קווי מתאר חיצוניים. אז עוד דוגמה שאני אוהבת, שאתם ודאי מכירים את הדמויות פה, ביל קלינטון ואל גור, סגנו שכמעט היה נשיא, ואם אבל תסתכלו טוב טוב על תווי הפנים, אני עכשיו מכסה את קווי המתאר, אתם תראו שזה בעצם אותם פנים. זה בעצם שתי תמונות שעשו להם מה שנקרא מורפינג, חיברו אותם ביחד, אוקיי? אז יש פה חצי אל גור וחצי ביל קלינטון, אבל אין לנו שום בעיה לזהות שזה אל גור וזה ביל קלינטון, אוקיי? ואנחנו, ברגע הראשון שאנחנו מסתכלים על זה, אולי אחרי התבוננות קלה אתם יכולים לראות את זה, אבל ברגע הראשון אתם לא שיערתם לעצמכם שזה ממש ממש אותו פנים, אותו פרצוף. אז שוב, זאת איזה מין ראייה לכך, שאנחנו נשענים מאוד על קווים קונפיגורליים, קווים חיצוניים, פחות על הפרטים, על הפרטים הפנימיים של הפנים, או על אברי הפנים הבודדים.
דוגמה אחרונה, שאני אנסה לשכנע אתכם למה בכלל להניח שפנים מעובדים בצורה שונה, היא תופעה מתחום הנוירופסיכולוגיה. מקודם פרופסור גוז'ינסקי הזכיר את התופעה של אפזיית ברוקה ואפזיית ורניקה בתחום הלשוני. גם בתחום הוויזואלי יש לנו ליקויים כתוצאה מפגיעת ראש או כתוצאה מאיזשהו ליקוי מוחי מולד. אחת התופעות האלה שהיא מעניינת לכשעצמה, אבל באמת אני רק אזרוק אותה פה בלי הרבה הסברים, היא תופעה שנקראת פרוזופגנוזיה, שהיא קושי בזיהוי פרצופים, קושי בזיהוי פנים. זאת פגיעה מוחית, לרוב היא קורית, היא בילטרלית, זאת אומרת היא קורית בשתי המספרות, אבל היא דומיננטית יותר במספר הימין, שגורמת לקושי סלקטיבי בזיהוי פנים. אני אציין בהערת אגב שהרבה פעמים היא גם מצורפת, הרבה פעמים אנחנו רואים את זה בצירוף עם קושי גם בזיהוי גירויים ויזואליים שהם אינם פרצופיים, זאת אומרת גם בזיהוי גירויים יומיומיים. אבל לפעמים אנחנו רואים אותה בצורה מאוד מבודדת ונקייה אך ורק לקושי בזיהוי פנים, בהיעדר קושי בזיהוי עצמים. זאת אומרת, אנשים מסוגלים לזהות עצמים יומיומיים, אבל מתקשים כאשר זה מגיע לפרצופים. ואני אראה לכם איזושהי דוגמה רק כדי להמחיש לכם, גם מתוך איזשהו סרט של פציינטית. הסרט הוא בצרפתית, יושבת פציינטית, אבל יש לכם תרגום, אז אתם מיד תוכלו לראות. יושבת אישה שסובלת מפרוזופגנוזיה עם רופא, והרופא שואל אותה לגבי סרט שהיא מסתכלת עליו, מתבוננת בו. ותכף תראו את ה... I'm looking for his name. How old is he? Over 70. Over 70, right. He has a little moustache. Yes. And inquisitive eyes with a mocking look. Yes, perfect description. He was president of the Republic as well. General de Gaulle? General de Gaulle. Oh, Charles, I didn't recognize you. עכשיו הוא מראה לו את התמונה של עצמו. Go ahead, describe his face. A little pimple on the side over there. In fact, three of them. היא שמה לב לפרטים החשובים. Now, look any closer, because he's got too many. He should go and see a skin doctor. To have his skin cleaned, because it's in bad shape. His eyes smile as well as his mouth. Yes. And his hair? What about his hair? It's quite thin. Don't you think that's me? Don't you? No. Or maybe you've got makeup. זה תופעה מאוד לא נעימה. מי שאולי מכם מכיר את הספר על האיש שחשב שאשתו היא כובע, אז מסופר שם על התופעה הזאת, בין השאר, בין השאר יש שם הרבה פרקים על תופעות רבות נוירופסיכולוגיות, זאת אחת מהן. רגע. אופס. אוקיי. אז כל אלה בעצם היו, רק רציתי לציין לגבי הסרט, שמתם לב שיש לה ראייה מאוד חדה, זה לא בעיה בראייה. אין לה בעיה לראות, היא רואה את הפרטים הקטנים, אבל הבעיה היא בתפיסה באמת של הפנים כפנים ובזיהוי מי הבן אדם שעומד לפניה. אז אם אנחנו נסכם עד כה, אנחנו רואים מהמחקר ההתנהגותי, מעדויות נוירופסיכולוגיות, ויש עוד שלל עדויות שאני פשוט מקוצר זמן לא אתעכב עליהן, שמרמזות על קיומם של מנגני עיבוד שונים לפנים מאשר לגירויים חזותיים אחרים. ולפני שאני אגיע לחצי השני של ההרצאה, שמדבר בעצם על ממצאים מהדמיה המוחית, או מה בעצם המוח יודע לספר לנו על הסיפור הזה של תפיסת פנים, אני רוצה רק לקשר את זה לכמה שאלות קצת יותר רחבות, שגם יוסי מקודם נגע בהן, כאשר הוא דיבר על הוויכוח סביב אזור ברוקה. אז באמת, כמו שכבר שאלנו קודם לכן, השאלה המרכזית שעולה פה היא בעצם, האם מתוך המערכת המוחית שלנו לעיבוד חזותי, האם ישנה איזושהי תת מערכת שמתמחה ספציפית בעיבוד פנים, אוקיי? בניגוד לגירויים אחרים.
אז ככה אתן לכם סקירה מאוד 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 כללית. אז אם אנחנו מסתכלים על המוח, אז בעצם על פחות יותר על איזה אזורים אנחנו מדברים, אז יש לנו, המוח מורכב מארבע עונות, שתי מספרות, ארבע עונות. העונה הקדמית קשורה לתהליכים שאנחנו קוראים להם תהליכים גבוהים, תהליכים האינטליגנטיים בדרך כלל, קשר לתכנון פעולה, תהליכי חשיבה גבוהים, הסקה, העונה פריטלית, עונת הקודקוד, קשורה יותר לתפיסה מרחבית, לפעולה במרחב, לחוש המגע. עונת העורף שנמצאת פה למטה, קשורה יותר לתפיסה חזותית, בעצם היא חלק מהסיפור שלנו, והעונה הצידית או עונת הרקה, קשורה יותר לתהליכים של הבנת שפה, לעיבוד שמיעתי, וגם לעיבוד חזותי של עצמים. זאת אומרת, האזורים שנמצאים בעצם במוקד השאלה שלנו, זה האזור שעכשיו סימנתי, על התפר בין עונת העורף לעונת הרקה, והשאלה שאנחנו שואלים בעצם, האם בתוך האזור הזה שמתמחה בעיבוד חזותי, יש איזה תת אזור שמתמחה בפנים, ולמה דווקא פנים, ואולי יש עוד תתי אזורים שמתמחים בקטגוריות נוספות, מאוד חשובות, מאוד מעניינות, שאפשר לחשוב עליהן מבחינה אבולוציונית, שיש להם איזה יתרון על פני קטגוריות אחרות. ברמה כללית יותר, בעצם זה חוזר למה שיוסי הזכיר מקודם לשאלה, שוויכוח שהוא עוד ויכוח היסטורי ואבולוציוני ישן שממשיך עד היום, איך בכלל להסתכל על הפעולה של המוח? איך אנחנו צריכים להבין את הפעולה של המוח? האם אנחנו יכולים לדבר על איזשהו מבנה מודולרי? גם יוסי הזכיר את המילה הזאת, עיבוד לוקלי מודולרי, שהמוח עובד במודולות. מה זה מודולה? זה יחידת עיבוד שמתמחה בעיבוד בתפיסה של גירוי מסוים, למשל במקרה הזה פרצופים, או שהיא עובדת בצורה הרבה יותר מערכתית, רשתית. באנגלית יש את המונחים domain specific, כן, עיבוד מאוד מקומי, לעומת domain general, משהו שהוא הרבה יותר מערכתי. רק כדי באמת באמת לתת לכם איזשהו מושג למה הכוונה, אני אתן דוגמה מאוד מופשטת, ותסלחו לי על הפשטה, אבל זה קצת דומה, אם תחשבו למשל לפסנתר, על הקלידים של הפסנתר. אפשר לחשוב שכל קליד מייצג, או באמת מייצג תו בודד, אוקיי? אבל אפשר לחשוב בהקשר שלנו שכל צליל, כל תו, כן, כל מקש או קליד, מייצג גירוי מסוים. למשל, יש לנו קליד אחד לפרצופים, קליד אחד למחשבים, קליד אחד לכיסאות וקליד אחד לשולחנות. אפשר לחשוב על הכל שעובד בצורה, על המערכת הזאת שעובדת בצורה אחרת לחלוטין. אפשר לחשוב עליה שהיא עובדת, כל הקלידים בעצם מהווים איזושהי מערכת אחת, שתבנית הפעולה של מספר קלידים ביחד, נותן לי פעם פרצוף ופעם כיסא ופעם שולחן. מה הכוונה? למשל, אם אני מנגנת אקורד מסוג אחד, זה מקודד לקוגניציה שלי שעכשיו אני רואה פרצוף. אם אני מנגנת, משנה קצת את התווים, מנגנת אקורד מסוג אחר, אני מקבלת איזשהו פרספט של כיסא. אוקיי? זאת אומרת, אפשר לחשוב על זה בצורה של, יש לנו איזושהי מערכת תבניתית, ובאמת, בספרות של העיבוד פנים, חלק מהוויכוחים נסבים בדיוק סביב השאלה הזאת. האם יש לנו מערכת ספציפית, תו מסוים שמקודד פנים, או שיש לנו מערכת שלמה שבאותה מידה יכולה לקודד פנים, עכברים, כיסאות ובקבוקים. אוקיי? אבל אין שום דבר ייחודי בפרצופים עצמם, הם מתנהגים בדיוק כמו כל שאר הגירויים. ואם אכן ישנו עיבוד ייחודי לפרצופים, האם ייתכן שישנן קטגוריות נוספות מיוחדות? אפשר לחשוב על כל מיני קטגוריות, למשל ידיים. הם גם ערוץ תקשורת מאוד חשוב, ערוץ פעולה מאוד חשוב, אולי גם יש לנו אזור שהוא ייחודי לידיים. ומה הקשר יהיה בין הידיים לפנים? תמיד עולה השאלה, כבר נגענו בזה ממש בנגיעה, אבל אני לא אכנס לזה הטיעון האבולוציוני, האם יש פה משהו שהוא מולד? אוקיי, נניח שפרצופים באמת דורשים עיבוד ייחודי, האם אנחנו נולדים עם היכולת הזאת, או אנחנו מפתחים אותה לאורך הניסיון, בעצם החשיפה למאות ואלפי פרצופים במהלך החיים שלנו? ואם כן, אם יש לנו איזושהי מערכת כזאת, האם המערכת הזאת יכולה לעבור איזושהי הסבה? כמו שאמיר למשל ציין מקודם, האם יש איזושהי גמישות מוחית? אם למשל יום אחד אני אחשף ל, אני לא יודעת מה, איזו קטגוריה חשובה שתהיה חשובה לי ביותר, נניח שאני מוזיקאית, ואני עכשיו לומדת לקרוא תווים, וכל חיי הם התווים, אולי אזור הפרצופים יכול לעבור הסבה לאזור תווים? זה שמע לכם מופרך מה שאני אומרת, אבל אתם תראו שאחת הטענות בעצם טוענת בדיוק את הטענה הזאת. וזה יהיה לכם מיד ברור בעוד 2-3 דקות. אז המלחמה הגדולה סביב הנושא הזה, סביב השאלה הזאת על פנים, בעצם החלה בעיקר, היא החלה קצת קודם, אבל היא קיבלה תאוצה בעקבות הפיתוח של טכנולוגיית ההדמיה, שגם יוסי הזכיר אותן קודם לכן, functional MRI וטכנולוגיות של PET, שמאפשרות להסתכל באמת על המוח בזמן פעילות, ואני רק אציין
בתור גילוי נאות, שצריך לתת את הכבוד למי שהתחיל עוד הרבה קודם להסתכל על מחקרים מוחיים של תפיסת פנים, ובכלל תפיסה חזותית, ואלה מחקרי קופים. עוד הרבה לפני שהתפתחה טכנולוגית ההדמיה, כבר נעשו מחקרים היסטוריים היום, בקופים שהראו שישנם אזורים מסוימים שמגיבים יותר לפנים מאשר לגירויים אחרים. וכבר שם בעצם ניתעו הזרעים לסיפור שעכשיו אני הולכת לספר לכם. אז זה מכשיר MRI, אני לא אסביר בכלל, לא אכנס בכלל לטכנולוגיה ואיך זה עובד, אני רק אומר באמת במילה אחת, שבעצם מה שהטכנולוגיה הזאת מאפשרת לנו למדוד זה הבדלים בזרימת דם. האם אזור מסוים מקבל זרימת דם מוגברת בזמן שהוא פעיל, ואם כן, אנחנו יכולים להסיק שהאזור הזה, נניח אם נתתי לבן אדם לזהות פנים באותו רגע, אנחנו יכולים להסיק בצורה עקיפה שהאזור הזה קשור לתפיסת פנים. אוקיי? זאת אומרת, מה שבעצם המכשיר הזה מאפשר, זה למדוד שינויים ברמות החמצן בדם, זה מה שנקלט על ידי המכשיר, ואנחנו יכולים לדעת איזה אזור פעיל יותר בזמן שאני מראה לו פנים, או בזמן שאני מראה לו כל גירוי אחר. אז שוב, האם הפרצופים מובחנים, אובייקטים רגילים מבחינת העיבוד המוחי? והגישה המודולרית שהיא הגישה הקלאסית, גם אפשר להגיד הדי מקובלת, או אולי הכי מקובלת בספרות, היא אכן שקיים אזור מובחן לתפיסת פנים, האזור הזה אפילו קיבל שם, בערך לפני כעשור, על ידי פרופסור ננסי קנרישר מאוניברסיטת MIT, שקרא לזה Fusiform Face Area. Fusiform זה שם של אזור אנטומי במוח, וקרא לזה Face Area, בעצם אזור הפנים. אני אראה לכם מיד איכן הוא נמצא. ומה שהיא עשתה בשביל לקבל, בשביל להראות את האזור הזה, זה היא הראתה לאנשים סוגים רבים של גירויים חזותיים, ובעצם היא השוותה את הפעילות המוחית בעבור פרצופים אל מול כל שאר העצמים. היא כמובן עשתה גם השוואות בין שאר העצמים, כדי לראות אולי יש קטגוריות נוספות שיש להן אזור ייחודי שמאבד אותן. ופה מה שאנחנו רואים זה בעצם את התוצאות הגולמיות במספרים. אתם רואים, יש לנו איזשהו מדד, שלא נכנס למה הוא, מדד שרירותי מבחינתנו, שהוא אחוז הסיגנל שאנחנו מקבלים במכשיר ה-MRI, זה איזשהו, ככל שהוא גבוה יותר, כך זה אומר שהפעילות מוגברת, ואתם רואים באמת שכשמקרינים תמונה של פנים, אנחנו מקבלים מספרים גבוהים, 1.6, וזה לא משנה אם זה פנים של אדם, או פנים של חיה, או אפילו איור סכמטי של פנים, אבל הסיגנל הזה יורד דרמטית אם אנחנו מקרינים פנים, אם אנחנו מקרינים גירוי שהוא לא של פנים. זאת אומרת, איזשהו אובייקט. פה אתם רואים שאפילו אם משחקים קצת עם הפנים, אפשר למחוק לפנים את העיניים, ועדיין הסיגנל נשאר מאוד גבוה. הוא קצת יורד, או אולי יורד אפילו דרמטית, יש פה ירידה מובהקת, כאשר אנחנו בעצם משאירים רק את העיניים, מכסים את הפנים, וזה קשור לדברים שדיברנו עליהם קודם, שאנחנו בעצם מוציאים את עיקר האינפורמציה של הפנים, שזאת האינפורמציה הקונפיגורלית, ודווקא לא הפרטים. אבל אתם רואים שהירידה הדרמטית ביותר היא כשאנחנו מקרינים באמת גירויים שהם לא פרצופיים, כמו בתים, כמו מצלמות, כמו עצמים יומיומיים. היום אנחנו יודעים, זה היה מחקר באמת חלוצי בשנת 97, ומאז התפרסמו עשרות ומאות מחקרים על אזור ה-FFA, על אזור ה-Face Area, Fusiform Face Area. היום אנחנו יודעים שלמעשה ישנם מספר אזורים שמתמחים בעיבוד פנים. ישנה רשת שלמה של אזורים במוח, גם לזה אנחנו לא ניכנס. ובנוסף לאזורים הללו התגלו עוד 2 או 3 קטגוריות, שגם להן יש אזורים ייחודיים, שזה אזורים שדווקא מתמחים בתים או בתמונות נוף. אתם יכולים לשאול את עצמכם, מה כל כך מיוחד בתמונת נוף? למה מבחינה אבולוציונית אני צריכה שיהיה לי אזור ייחודי שיעבד דווקא תמונות נוף? וההסבר פה הוא הסבר יותר של ניווט. יכולת תפיסה מרחבית כללית ויכולת לנווט, שאולי הייתה, אולי היום היא פחות חשובה, בעבר הייתה יותר חשובה לבני אדם. ואזור נוסף, אזור של מתמחה בעיבוד של חלקי גוף, וזה אולי קשור למה שדיברנו קודם על הידיים. פעולה, תפיסת פעולה, תפיסת תקשורת לא מילולית, תקשורת שקשורה גם בהבעות גוף וכן הלאה. אבל שוב, אנחנו לא ניכנס לזה. רק כדי להראות לכם באופן מאוד סכמטי איפה זה נמצא, מה שאתם רואים בחלק התחתון של המסך, זה איזושהי סימולציה של המוח, זה לא מוח אמיתי, אוקיי? אנחנו קצת טיפה הרמנו אותו, אנחנו מסתכלים עליו מצידו התחתון כרגע, זאת העונה שנקראת עונה צידית. ואתם רואים שאזור ה-FFA, ה-Face Area, הוא מסומן פה באדום, נמצא פה ממש בחלק התחתון של העונה הצידית, ופה סימנתי גם את אזור ה-Place Area, כן, אזור המקומות, אזור הסצנות שדיברנו עליו, הזכרנו אותו. ישנם מספר אזורים שאנחנו יודעים היום להבחן, אבל אני כאמור אדבר רק על אזור הפרצופים. האופוזיציה הקשה ביותר
לאותה גישה של ננסי קנווישר, שכאמור היא לא היחידה, אבל היא באמת מובילה את הגישה הזאת, הגישה המודולרית הזאת, שטוענת שכן פרצופים הם מיוחדים, ויש להם אזור מיוחד, והסיבה האבולוציונית, מאחר שאנחנו בעצם, אנחנו זקוקים למנגנון עיבוד ייחודי לתפיסת פנים. היא הגישה שהציגה איזבל גוטייה, שבעצם במרכזה עומדת הטענה, אין לנו אזור מיוחד לתפיסת פרצופים, אין שום דבר מיוחד בפרצופים לעצמם, אלא פרצופים הם פשוט גירויים שצברנו בהם כל כך הרבה ניסיון, בגלל החשיפה האדירה, מאותן סיבות אבולוציונית שדיברנו עליהן, היא לא סותרת אותה במובן הזה, אבל מאחר שצברנו כל כך הרבה ניסיון, זהו בעצם אזור שקשור לכל דבר שאנחנו מומחים לו. אוקיי? זאת אומרת, זה בעצם מין אזור מומחיות שלנו. אבל אם אני בתור מוזיקאית, למשל מומחית לתפיסת תווים, או אם אני בתור צפר מומחי לתפיסת ציפורים, אז אולי האזור הזה יראה שאני מומחה, יראה אקטיבציה, יראה פעילות מוגברת, גם כאשר אני מתבונן בציפורים, ולא רק כשאני מתבונן בפרצופים, או כאשר אני מתבונן בתווים, ולא רק בפרצופים. זאת אומרת, אין פה משהו בפרצופים עצמם שהופך אותם למיוחדים, זה רק סיפור של חשיפה וניסיון. אוקיי? אנחנו הפכנו מסיבות רבות ומוצדקות, הפכנו למומחי פרצופים. אבל איך היא תוכיח את השאלה הזאת, האם יש פה עניין של מומחיות, או יש פה עניין של ספציפי לפרצופים? אז מה היא עשתה? היא הלכה והיא חקרה אנשים שמומחים לקטגוריות ספציפיות. חקרה מומחי רכבים, אני חושבת שהיא חקרה סוכני רכב, וצפרים. היא אמרה, בואו נסתכל איך המוח שלהם מגיב לציפורים ולמכוניות. אז פה אתם רואים ממצאים מתוך המחקר שלה, וכמו שאתם רואים, רגע, איפה הפוינטר? אוקיי. אז בחלק השמאלי ביותר אתם יכולים לראות את האקטיבציה של, אתם יכולים לראות פה את המוח, בעצם אקטיבציה של ה-bird experts ושל ה-car experts למעלה, זאת אומרת מומחי ציפורים, מומחי מכוניות. פה אתם רואים בעצם את האקטיבציה כאשר הם רואים פרצופים, וזה מפעיל את ה-FFA בצורה הקלאסית, כמו שכולם הראו, ובזה אין שום חדש. המעניין הוא שכאשר היא מראה להם עכשיו מכוניות או ציפורים, אז כל אוכלוסייה מגיבה ב-FFA לתחום המומחיות שלה. אוקיי? אז ה-car experts, אוקיי? סוכני הרכב, פתאום מגיבים ב-FFA כשהם רואים מכוניות, אבל הם לא מגיבים כשהם רואים ציפורים. והצפרים מגיבים הפוך. כשהם רואים מכוניות זה לא מזיז להם, וכשהם רואים ציפורים, ה-FFA שלהם נדלק. אוקיי? אז זאת הוכחה מאוד יפה, או איזשהו ממצא מאוד יפה, שבא בעצם לטעון כנגד קנווישר, תהיו בטוחים שלקנווישר כבר יהיו 1001 סיבות לסתור את זה, ואני לא אכנס לזה, אבל זה ממצא מאוד חזק ומאוד יפה. אני רק אציין בעוד מילה לגבי המחקר של גוטייה, היא גם עשתה דבר נוסף, היא אמרה, בואו נאמן אנשים באובייקטים מלאכותיים, לא ניקח כבר ידע שאנחנו מכירים מצפרים או מומחי רכבים, בואו נאמן אותם, היא יצרה איזה מין משפחה של יצורים דמיוניים, שהיא קראה להם גריבלס, שאתם רואים שהם מאוד דומים אחד לשני, בדומה לפרצופים שהם מאוד דומים במבנה שלהם אחד לשני, אבל בכל זאת יש ביניהם הבדלים דקים. והיא הביאה נבדקים למעבדה שלה, ולימדה אותם במשך עשרות שעות, לימדה אותם לזהות כל גריבל וגריבל, ולחלק אותם למשפחות שונות, ולעשות להם קטגוריות, וממש הפכו מומחים לגריבל. קודם כל היא ראתה שמבחינה התנהגותית, לאחר אימון מאוד אינטנסיבי, מתפתחת תפיסה הוליסטית לגריבל. זאת אומרת, אנשים כבר לא מזהים אותם לפי החלקים, אלא הם יודעים לזהות אותם בצורה מאוד הוליסטית, והיא בחנה את זה באותן דרכים שראינו קודם, עם הקומפסייט אפקט ובעוד כל מיני ניסויים שאני לא תיארתי כאן, שכולם מוכיחים שיש תפיסה הוליסטית. שזה שוב חיזוק לטענה שאין פה דבר מיוחד ספציפית לפרצופים, אלא יש פה איזה משהו שקשור לתהליך שבו אנחנו מאבדים את הפרצופים. אנחנו מאבדים פרצופים בצורה הוליסטית, אבל גירוי אחר שאנחנו גם נאבד אותו בצורה הוליסטית, בשל המומחיות שלנו, יגיע בעצם לאותן תוצאות בדיוק. הדבר השני שהיא עשתה, היא הראתה בעצם שמומחי הגריבלס אחרי שימנה אותם, בעצם מראים את אותה אקטיבציה ב-FFA. אז בואו רק נראה איך זה נראה. פה אנחנו רואים בעצם מוחות של שלושה נבדקים שלא הכירו את הגריבלס, כמו המוח שלי ושלכם. אז אתם רואים, היא מראה אקטיבציה לפייסז באותם מקומות, באותו FFA. חלקם זה רק בשתי המספרות, חלקם זה דומיננטיות של המספר הימין. כמו שיוסי כבר ציין מקודם, אנחנו מסתכלים פה על דימויים הפוכים, מוחות הפוכים, ובגריבלס אתם רואים שאין שום אקטיבציה ל-FFA. אבל, לאחר אימון, אז אתם רואים שיש לנו אקטיבציה הן לפייסז והן לגריבלס. אוקיי? פתאום הגריבלס גם מפעילים את אותו אזור שהוא אזור הפרצופים.
אני חושבת שאני אקצץ פה, יש לי עוד, נכון, אוקיי. אז אני אדלג על החלק האחרון של ההרצאה, תסלחו לי. אז מה אנחנו למדנו? אז אנחנו ראינו שפרצופים מובדים בצורה שונה מעצמים חזותיים אחרים. אנחנו רואים שיש ממצאים חזקים בעד עיבוד ייחודי לפרצופים, הן מחקרים קוגניטיביים, מחקרים התנהגותיים, והן ממחקרים בפגועי ראש פרוזופגנוזיה. אני לא הצגתי לכם את המחקר שנערך על פרוזופגנוזיה, שהוא מעניין לכשעצמו, אבל רק בכל זאת כדי לסבר את האוזן בכלל מהי התופעה. ולגבי אותו אזור הפנים בבני אדם, אז פה באמת עולה השאלה שאני חייבת להגיד שעד היום אין הפתרון מוחלט. האם אזור ה-FFA, ה-Face Area, האם הוא באמת ייחודי לפנים? האם הוא תלוי מומחיות? והתיאוריה השלישית, שאני רק אגיד אותה במילה, אני דילגתי עליה, היא תיאוריה שבעצם מדובר באזור שמתמחה בגירויים שבהם אנחנו מתמקדים. כי אם תשימו לב, כשאנחנו מסתכלים על פנים, למשל, לעומת בתים או לעומת תמונות נוף, בפנים יש לנו נטייה להתמקד, למשל בעיניים, בפה כשבן אדם מדבר. בעוד שגירויים רבים, גירויים שתופסים מרחב ושטח רב, אנחנו בעצם תופסים אותם בצורה הרבה יותר פריפרלית, הרבה יותר רחבה. טענה שקיימת היום בספרות, טענה גם חזקה למדי, היא שאין דבר בעצם באמת מיוחד בפנים לכשעצמו, אלא שזה אזור שבו אנחנו בעצם מראים איזשהו מיקוד מסוים, והוכחה היא שגם גירויים אחרים שבהם אנחנו נדרשים להתמקד, מפעילים את אזור ה-FFA. אז כמו שאתם אומרים, עד היום בעצם הוויכוח הזה קיים ושריר, והתשובה היא באמת לא, אין לנו תשובה חד משמעית לגבי העניין. אז תודה רבה.